היי לכולן, איזה כיף שחזרתן לעוד ולוג. אז כמו שאתן רואות, אני מאופרת, ואולי אתן מזהות, זה מהסרטון האחרון של בור להתארגן איתי. בדיוק סיימתי לצלם אותו עכשיו, ותראו כאילו חייה של יוצרת תוכן, צריג, הכל טוב ויפה, ומה יש לנו פה? אופ, פיג'מה. האמת שאני רוצה להתחיל את הוולוג עכשיו כי הגיע לי חבילה מאסוס אתמול שעוד לא הראיתי לכן. תקשיבו, הזמנתי שני זוגות מכנסיים מה זה יפים וכאילו קלעתי בול. כמובן שהמחיר של אחד מהמכנסיים ירד ב-25% אחרי שהוא כבר הגיע אליי, ועכשיו יש עוד 25% לכבוד חודש נובמבר. כאילו אין נכסיות כמוני, ויש את כל המידות שלא תטעו. תמיד אחרי שאני מזמינה יורד המחיר, אבל מה אני אעשה, קשה לי לדחות סיפוקים, ואם אהבתי משהו, בא לי לקנות אותו כאן ועכשיו. ובואו נמדוד לכם פשוט, פחות דיבורים. טוב, אז האמת שהמכנס מצריך גיהוץ קל, אבל אתם תסלחו לי, אני בטוחה שאתן רואות את הפוטנציאל שלו גם בלי שאני אגייץ אותו עכשיו. מה זה הדבר היפה הזה? כאילו, תראו את הגזרה שלו, הוא כל כך כל כך יפה. אני לקחתי מידה 36-38, המחיר שלו כשאני קניתי אותו היה 170 בערך, ועכשיו הוא עולה 127, ועל זה יש הנחה, אני לא יודעת אם עדיין יהיה הנחה כשהוולוג הזה יעלה, אבל כן, הוא סופר מושלם. צבע מדהים, אין, אהבתי בו הכל. ואני יכולת למדוד לכם את המכנס השני, שחור, קלאסי, גזרה גבוהה. זה בול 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 הגזרה שאני אוהבת. כאילו תראו, לא רופף מדי, לא צמוד מדי, אין, זה פשוט בדיוק, וזה גם ממש ממש גבוה, ומכניית מידה זה מדויק. כאילו השני טיפ טיפה רופף, אבל לא משהו קריטי, אבל זה פשוט מדויק. אני לא יודעת אם אתם זוכרות, אבל לפני כמה ולוגים הראיתי הזמנה מאסוס, והראיתי שם שקניתי גם מכנס בדיוק אחד לאחד שחור, אבל שהוא היה לי טיפה קצר. אז לשמחתי מצאתי את אותו מכנס בגזרה לבנות גבוהות, וזה המכנס שעליי. החלטתי פשוט להביא לאחותי את המכנס הקודם, אם הוא יהיה לטוב, אם לא אני מקסימום אמכור אותו בקבוצה של אסוס. וכאילו אני בטוחה ששני זוגות המכנסיים האלה הולכים לסגור לי מה זה פינה בסתיו ובחורף. אפשר לבנות מהם כל כך הרבה לוקים יפים, ואני באמת ממש ממש מרוצה מההזמנה הזאת. אני משאירה לכם לינק למטה לעמוד עם כל ההמלצות שלי מאסוס, הכל פריטים חדשים, אמור להיות מהכל מידות, אם לא ייגמר עכשיו עם כל הטירוף של המבצעים. מהמכנס השחור כבר לא נשארו מידות, מהמכנס הבז' יש את כל המידות, וגם אותו הוספתי לכן בלינק. אז בבקשה פשוט תיכנסו, יהיה לכן יותר קל למצוא את כל ההמלצות שלי שם, כי באינסטגרם אני לא תמיד מספיקה לענות לכן ולשלוח קישור לאחת אחת, זה קצת קשה לעקוב. ועוד משהו קטן שהזמנתי מאסוס, זה לא בגד אבל תראו, רק מי שאוהבת פרנדס תבין. ראיתי את הדבר החמוד הזה, שזה בעצם לעץ השוח בכלל, לחג המולד וכאלה, ואמרתי יום אני אעשה מזה מחזיק מפתחות, אז עשיתי מזה מחזיק מפתחות. אני עדיין מתלבטת אם זה לא טיפה לגדול, אבל בינתיים אני משאירה את זה ככה. אני האמת עכשיו חייבת ללכת להתקלח, להוריד את האיפור, יש לי עוד מעט שיעור ואני עוד עובדת היום בערב. כן, אני חוזרת לעבוד היום, זהו, נגמר החל"ת חברות, נגמר המלא מלא סרטונים ותוכן, אני לא יודעת איך יהיה לי זמן בכלל להכל, אבל אנחנו נתמודד עם זה. האמת שממש נהניתי מהתקופה הזו בבית, אני מודה, אני מאוד אוהבת את הבית, מאוד אוהבת להתעסק בדברים שלי. וזהו, אני לא אחפור לכם עכשיו יותר מדי, ואנחנו ניפגש מחר להמשך הוולוג. אז בין לבין השיעורים אני קיבלתי אס-אמס בבוקר שהגיעה לי חבילה, ואתן יודעות, דחיית סיפוקים וזה פחות אני, אז בין לבין פשוט רצתי לדואר מהר מהר, מזל שזה פה כזה 5 דקות נסיעה. ואני רוצה להראות לכם את הדבר ההיסטרי שהגיע אליי מאלי אקספרס, אתם תהיו בהלם, וזה האפודה המושלמת הזו בצבע לבן. רגע, אני אראה לכם במראה. אני צריכה טיפה לגייס אותה מקדימה, אבל לא התאפקתי ואמרתי אני חייבת למדוד לכם. תראו איזה יפה, אם היא העלתה משהו כמו 50-60 שקלים והגיעה תוך שבועיים, כאילו שזה בכלל הזיה. אלי אקספרס קצת השתפרו בזמני משלוח, אני חייבת לציין. זהו, אז היא נראית ככה, זה בדיוק הגזרה שרציתי, לא רופף מדי, לא צמוד מדי, כאילו רופף במידה המדויקת. וזהו, סתם רציתי כזה לשתף אתכן לפני שאני חוזרת לשיעור. והזמנתי גם באפור בגזרה טיפה יותר קצרה, שאני מחכה שתגיע, נקווה שהיא תגיע גם בימים הקרובים. וזהו, אני אשאיר לכן כמובן לינק למטה אם תרצו גם לרכוש, אני בטוחה שתרצו כי היא מושלמת. וזהו, ואני אחזור אליכן עוד מעט.
אז האמת שהתחלתי את הבלוג הזה לפני איזה שבוע, ופשוט לא היה לי זמן כאילו להמשיך אותו. עכשיו יש לי הפסקה בין לבין השיעורים, אמרתי אני רוצה להראות לכם. הייתי באדידס באאוטלט בנתניה, תקשיבו איזה מחירים. קניתי באיזה 1,000 שקל מלא דברים, כאילו אני כבר אראה לכם. האמת שרק פריט אחד בשבילי, אבל אני אראה לכם כל מה שקניתי, כי יש פה דברים ממש שווים. ותכלס בשביל אדידס זה ממש לא יקר, אתם כבר תראו ואני אגיד לכם בערך את המחירים. שנה שעברה קניתי לטל חליפה ב-1,000 כאילו, ועכשיו אתם תראו, בואו אני פשוט אראה לכם. אז זה השקיות, סבבה. האמת שהייתה עוד שקית שקניתי כמה דברים לאחיין של טל, אבל היא לא פה. אז סתם דוגמה, זה השקית של קימוש, תראו. לדוגמה, החליפה ההיסטרית הזו, בדיוק עכשיו לחורף, שימו לב. המחיר ההתחלתי שלה, 249. על זה יש מבצע 75 שקלים. ומה שהם עשו בעצם, אם קונים שני פריטים יש 20%, אם קונים שלושה פריטים יש 30%, אם קונים ארבעה פריטים יש 40% הנחה. אז זה יוצא 45 שקלים לחליפה, כאילו... החליפה הזו, השחורה, אני זוכרת, היא יצאה 30 שקלים, כאילו... איזה הזיה, במקום 170, האמת שגם המחיר ההתחלתי שלה די סבבה, אבל 30 במקום 170. שימו לב, מעיל שהמחיר שלו 300 בהתחלה, אחרי זה רואים שבאוטלט הוא עולה 90, ועל זה עוד 40% הנחה, הוא יצא 55, כאילו מה? טוב, הוצאתי ככה להראות לכם, תקשיבו, אני לא זוכרת מחירים במדויק, כי כאילו תראו את הקבלות, סבבה? אבל הנה, זו 100, אז תורידו 40%, זה בערך 60. זו עלתה גם 30, 40, משהו כזה, אני רואה שלא כתוב פה את המחיר אחרי ההנחה. אבל גם משהו כמו 30 שקלים, זה... גם לא כתוב, אבל גם 30, 40, כאילו 50 זה הגג לדעתי. אלה שתי טישרטים, לקחתי במידה קצת יותר גדולה, משהו כמו 25 שקלים לטישרט. ויש לי פה עוד חליפה ששכחתי. היא האמת הייתה במחיר מלא ורק עם ה-40% הנחה, אבל זה עדיין ממש ממש שווה. בקיצור, קימוש מוכן לחורף, אם יש לי פה אמהות, דודות, עניינים, כאילו אתם יכולות להלביש את הילד שלכם לחורף. בכלום כסף, וזה איכותי, וזה טוב, ואני כאילו ממש ממש הופתעתי לטובה, האמת שהייתי שם איזה 3 שעות, זה גם ריבוק וגם אדידס, וצילמתי לאחותי וזה דברים, אז אני אראה לכם גם מה לקחתי בשבילה, בשביל גיסי ובשביל טל, אז דקה אני אראה לכם. אז לטל לקחתי שני סוואטשרים כאלה, אחד בכחול כהה, אחד באפור, אני ממש אוהבת איך שהסוואטשרים שלהם יושבים על טל, אז... שוב 350 זה מחיר התחלתי, 175 על זה 40% הנחה, יצא כמו משהו כמו 100 שקלים לסוואטשר, שזה באמת מחיר סופר שווה. אז לקחתי לו 2, האמת שהייתי לוקחת גם מכנסיים, אבל לצערי לא נשארו מידות, הכל נחטף, אבל יש מצב שאני אקפוץ לשם עוד פעם. אז זה טישרט לגברים, לקחתי לגיסי. גם אני אגיד לכם מחירים, מחיר התחלתי 180 ואז על זה יש הנחה 125 וזה יצא משהו כמו 75 כי יש על זה עוד 40%, מה שאמרתי לכם אם לוקחים 4 פריטים. פה יש לנו ג'קט לאחותי שהוא ממש ממש מגניב על הגוף, הגזרה שלו ממש יפה, הוא ניילון כזה, והוא האמת לא היה במבצע, הוא פשוט עולה 400 ויש את ה-40% עליו. זה ג'קט ניילון כזה לגיסי ש 350 מחיר התחלתי, אחרי כל ההנחות יצא 105, ולקחתי כזה לעצמי באקסטרה סמול, אז זה כזה אוברסייז וממש ממש מגניב. ואחרון חביב אני אשים כזה מלמעלה, יש פה חליפה לאחי שהאמת אני ואימא שלי קנינו לא מזמן, ממש כזו בצבע שחור, זה יצא איזה 150 שקל וזה כבר היה מחיר טוב, אז עכשיו היה על זה שוב את ה-40%, אז זה יצא משהו כמו 100 שקל. כן, יצא שהאמת פינקתי את כל הקרובים אליי, תכלס יש שם גם דברים לנשים, פשוט אני באמת לא צריכה, ולא היה משהו שככה ממש תפס לי את העין ואמרתי אני חייבת את זה. כבר קניתי הכל במחירים המלאים, כל החליפות הקצרות לבית, שגם האמת שיש אותם שם.
אבל כמובן אין את כל המידות, נגיד, אני יודעת שכל פעם מוצאים מהמחסנים, אבל סתם דוגמה לאחיין של טל, שהוא בן 3 תכף, לקחתי מידה 3-4 והיו רק שתי חליפות, לא היה יותר מבחר. לעומת זאת לקימוש, שהוא תינוק, היה הרבה יותר מבחר, כמו שאתן רואות, קניתי לו את כל החנות. אז באמת סופר שווה, תקפצו, נראה לי כדאי להגיע לשם די בבוקר, כי פשוט יש תור ממש ארוך, ותחשבו שאנשים נתקעים שם הרבה זמן. זו חנות ענקית, סבבה? ענקית, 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 וכולם מנסים למצוא מציאות וכאלה. אז זה לוקח זמן עד שהם יוצאים, ואז בגלל זה לוקח זמן עד שהם מכניסים אנשים חדשים, אז אני ממליצה לכם להגיע מוקדם. טוב, בין שיעור לשיעור הכנתי לי פה סלט, ואז התקשר אליי השליח עם החבילה הזו שקיבלתי מאסטי לאודר, זה כיף. אז אתן יודעות כבר שאני עובדת עם אסטי לאודר, והחודש הייתי צריכה לבחור 3 מוצרים להתנסות, אז אני רוצה להראות לכם מה בחרתי. קודם כל כבר אמרתי לכם שמאוד אהבתי את הסרום, ה-Advanced Night Repair, והחלטתי להתנסות גם בג'ל הזה לעיניים מאותה הסדרה. האמת שכמה מעוקבות שלי המליצו לי עליו, אז אמרתי שאני אנסה, כמו שאתן סומכות על הדעה שלי, אני סומכת עליכן, אז בחרתי אותו. והאמת ששני המוצרים האחרים, שני הקרמים שאתן רואות פה, החלטתי לפנק שתי נשים חשובות בחיי. הראשונה כמובן זו אמא שלי, ובחרתי לה פה קרם אנטי אייג'ינג לטיפול בקמטים וקמטוטים, שהוא מתאים גם ליום וגם ללילה. והאישה השנייה זו אמא של הבן זוג שלי, שבחרתי לה קרם פנים וצוואר, שגם מתאים ליום וללילה, וגם עם SPF 15, גם הקרם של אמא שלי עם SPF 15 אגב. ככה שגם הן התנסו, וכמובן גם אני גרה עם אמא של הבן זוג שלי, אז אני יודע אם היא מרוצה, וגם אני יכולה לנסות להשתמש בקרם הזה, הוא לצוואר גם, אז אני אתנסה, וגם אני אגיד לכם מה חשבתי. חוץ מזה קיבלתי כמה מתנות, שגם אתן לדעתי בכל הזמנה מקבלות מתנות, כאילו אני יודעת שאסטי לאודר ממש מפנקים, אז קיבלתי, אני אראה לכם. אז קיבלתי פה תיק איפור סופר מתוק, ויש פה 4 מוצרים. אני חושבת שמעל כל סכום זה מספר שונה של מוצרים שמקבלים. אז קודם כל עיפרון שחור, אמא שלי ממש אוהבת עיפרון שחור אז אני אביא לה אותו. מסקרה, מסיר איפור לעיניים, אז תדעו שזה לא רק אני מקבלת מתנה בגלל שאני עובדת איתם או משהו כזה, גם אתן מקבלות מתנה בכל קנייה. כמובן שהקוד קופון שלי עדיין פעיל עד סוף החודש, ועם כל ההנחות של חודש נובמבר יש לכם 10% נוספים ממני, כולל כפל מבצעים, אז תנצלו אותם היטב. ואם יש לכם מוצרים שאתן ממליצות עליהם של אסטי, אז תכתבו לי למטה שאולי אני אדע לבחור בהם בפעם הבאה. חוץ מזה, רגע לפני שאני מסיימת את הבלוג, אני רוצה לספר לכם על הגרלה שיש אצלי באינסטגרם, והחלטתי לעשות אותה גם פה, כדי שיהיה לכם יותר סיכוי לזכות, ובעצם אם תירשמו גם פה וגם שם, זה נותן לכם קול כפול. אני אעלה פה סרטון של כל המוצרים שמשתתפים בהגרלה, מוצרים סופר שווים, באמת בחרתי כל מוצר ומוצר שפשוט יעשה לכם את התקופה ויהיה לכם כיף לקבל. אז כל המוצרים שאתן רואות פה יכולים להיות של אחת מכן. כל מה שאתן צריכות לעשות זה להיות מנויות פה לערוץ שלי, לעקוב אחריי באינסטגרם, ולכתוב לי בתגובות שאתן משתתפות עם השם משתמש שלכם באינסטגרם. ובראשון לדצמבר אני אכריז על הזוכה אצלי בסטורי, אז פליז אל תכתבו לי מה עם הזוכה, מה עם הזוכה, בסטורי בראשון ל-12 אני אכריז עליה. אין צורך להציף במלא מלא תגובות של אני משתפת, אני משתפת. תגובה אחת מספיקה, לא צריך סתם להציף פה את כל התגובות. זה פשוט פחות נוח אחר כך לראות ולחפש מי שמשתתפת. וזהו, אני ממש ממש מקווה שנהנתן מהוולוג הזה. שולחת לכן מלא נשיקות, ביי ביי.